שלום וברכה לכל הצופים היקרים. בעזרת השם, אנחנו היום נדבר על תשובה. כיצד ניתן לזכות לתשובה שלמה? מהי תשובה שלמה? הפסוק אומר, שובה ישראל עד אדוני אלוהיך. דרשו חז"ל בגמרא במסכת יומא, בתלמוד, שובה ישראל עד אדוני אלוהיך, גדולה תשובה שמגעת עד כיסא הכבוד. הכוח, העוצמה של התשובה, היכולת של האדם להיטיב את דרכיו, לתקן את מעשיו, לחזור בו מדרך לא טובה שהלך, לחזור בו חזרה, הכוח שלו כל כך עצום, שגדולה התשובה שמגעת עד כיסא הכבוד. כיסא הכבוד זה מושג רוחני שמתייחס לקרבת השם בדרגה מאוד מאוד גבוהה, קרבת האלוקים בדרגה מאוד מאוד גבוהה, גדולה תשובה שמגעת עד כיסא הכבוד. אנחנו, צופים יקרים, נלמד ביור עצום ונפלא במושג הזה. מהי תשובה אמיתית? מהי תשובה שלמה? אחד מהגדרים של התשובה, הרמב״ם פוסק בהלכות תשובה, שיעיד עליו יודע תעלומות שלא ישוב עוד. כלומר, ברגע שאדם מתחרט על מעשה רע שעשה, החרטה צריכה להיות כל כך עמוקה, והרצון הוא צריך להיות כל כך אמיתי, לא לשוב לאותו מעשה, עד שהבורא בעצמו יכול להעיד שאותו אדם באמת אמיתי ולא יחזור למעשיו הרעים. בואו ננסה, צופים יקרים, להתבונן ולהבין. כמה פעמים האדם רוצה להשתנות, אדם מצליח להשתנות, אבל אחרי תקופה הוא חוזר חזרה, אחרי תקופה הוא נופל בחזרה, הוא נכשל שוב. בואו ננסה, צופים יקרים, לגעת ביסוד עצום מיסודות התשובה. אולי אפתח במשל בשביל להמחיש את היסוד הזה. בעזרת השם, ירבו שמחות בישראל, נאחל ונברך שבני ובנות ישראל היקרים יזכו להקים בתים כשרים ונאמנים בישראל. אין דבר יותר גדול מזה, לשאת אישה, להתחתן, לא טוב להיות האדם לבדו. הייתה קלה מאוד מאוד עשירה, שהתחתנה עם חתן מאוד מאוד לא עשיר. זכרו והקימו ביחד בית. השתתחו, התארסו ונישאו. זה לסורת וזאת לזה. ושוב, היא הייתה מאוד מאוד עשירה, והוא היה מאוד מאוד לא עשיר. קוראים לזה במילה אחת, הוא היה מאוד עני. אבל ברגע שהם בעל ואישה, יש להם כבר חשבון בנק משותף, וטוב שכך, וככה צריך להיות. הם הקימו בית ביחד, נישאו. יום למחרת החתונה, צופים יקרים, ידידנו החתן מבקש רשות מאשתו, הוא הודיע לה, אני קופץ רגע למכולת, אני יורד רגע למכולת. צופים יקרים, בואו נחשוב כמה זמן לוקח לרדת למכולת, לעשות כמה קניות, כמה מצרכים ולחזור הביתה. רבע שעה, חצי שעה. רבותיי, צופים יקרים, החתן המהולל יורד למכולת. לפחות איך שהוא מכיר את הדברים. עוברות שעתיים תמימות והבחור אינו חוזר. המנוי גם אינו זמין. הכלה יורדת בעצמה למכולת לשאול האם פלוני אלמוני היה כאן. לא נכנס לפה שום בחור צעיר בשעתיים האחרונות. היא מנסה לחייג שוב, היא מנסה לברר, עושה סיבוב עם הרכב, לא רואים את הבחור, מתקשרת להורים, למשפחה, לגיסים, הבחור לא יודעים איפה, לא דיבר איתנו. צופים יקרים, לקראת הערב היא כבר מערבת את המשטרה. בהמשך היום שלמחרת היא מערבת עוד כל מיני גורמים, כסף לא חסר ברוך השם, ומנסים לחפש איפה החתן שנעלם. עברו יומיים, עברו שלושה, הדמעות זולגות מעיניה כבר כמה ימים. לא מוצאים את החתן. ובכל דרך מנסים. המנוי אינו זמין. את מי הם לא ערבו ומה הם לא ניסו? החודשים עברו. הימים חולפים. עברה שנה. יום הנישואין הגיע. התאריך שבו בדיוק לפני שנה הם התחתנו, הגיע. והיא יושבת, ודווקא ביום הזה, יום שאמור להיות לכשעצמו יום מאוד מאוד שמח, היא יושבת ומבכה על מר גורלה,
מבכה על מר גורלה בדמעות, איזה דמעות, דמעות שליש. בוכה. תוך כדי הדמעות שהיא מעללת באלבום התמונות של החתונה, מסתכלת על החתן, מסתכלת על עצמה ככלה, מסתכלת על השמחה, על כל המוזמנים, ומסתכלת על ההבדל התאומי בין מה שרואים שמה לבין מה שרואים מכאן שלא ראו משם. וואי, איזה צער, איזה עצב, איזה דמעות. וכל תמונה שהיא רואה, הדמעות מתגברות יותר. לפתע, דפיקות בדלת. דפיקות בדלת. היא ניגשת לפתוח את הדלת, היא מסתכלת מבעד לעינית. היא רואה את החתן, היא רואה את בעלה. היא פותחת את הדלת, עומד עם זר פרחים, אומר לה, שלום, ערב טוב, סליחה. היא הייתה כל כך חמומה, היא לא ידעה מה להגיד לו. היא מצד אחד כועסת, מצד שני היא שמחה, מצד שני נרגשת. היא בכלל חשבה שהיא אולי חולמת, אבל הבינה שזה מציאות. הוא נכנס הביתה, היא מרוב שהיא הייתה עמומה, היא לא ידעה מה לענות, היא לא ידעה מה לדבר, אז היא החליטה שהיא הולכת לישון. גם ככה שעה הייתה מאוחרת. למחרת בבוקר, היא כבר גיבשה רעיון, מה לדבר, איך להתחיל, איך לשוחח, איך להתחיל להעלות את כל הנושא, לראות מה קרה פה. ואז החתן מבקש כמה דקות רגע לקפוץ למוקולת. הוא מספיק גדול, אז אמרנו, טוב, אתה יכול לרדת. ציבור יקר, כמה זמן לוקח לרדת למקולת, לקנות כמה דברים ולחזור? רבע שעה, חצי שעה. ציבור יקר, עברו שעתיים, עברו שלוש. והבחור, החתן שלנו, לא חוזר. החתן לא חוזר. וואו, מה עושים? אז את כל החיפושים שנעצרו אתמול בלילה, היא החזירה חזרה. היא החזירה חזרה את כל אותם חיפושים. והחיפושים חזרו, חיפושים התחדשו. מחפשים, מחפשים, מבררים, כמובן המינוי אינו זמין. במה, באיזו דרך לא ביררו. המדהים הוא שבינתיים מזומנים נמשכים. המזומנים נמשכים מחשבון הבנק המשותף. פעם מכתובת כזאת, פעם מכתובת כזאת, זאת אומרת, ממכשיר כזה, מסניף כזה. אבל מה שבטוח, שהוא חי וקיים, לפחות ככה נראה, אבל לא יודעים איפה הוא, והוא פשוט נעלם. צופים יקרים, הזמן הוא עובר, הזמן לא מחכה לאף אחד. חודשים עברו, עברה עוד שנה. הגיע יום הנישואין. היא מעללת באלבום התמונות, עם דמעות בעיניה, כבר לא בוכה עליו, היא בוכה על עצמה. לאיזה מצב היא הגיעה? לאיזה מצב היא הגיעה? היא יושבת ובורחה, ואיזה צער. פתאום, דפיקות בדלת. היא מסתכלת בעינית, בעינית הדלת, ואת מי רואה? את הבחור, את החתן, עם זר פרחים. זה כבר נשמע בדיחה. אבל בואו תראו, צופים מכירים, יש פה מסר עצום וחזק. היא פותחת את הדלת, ואת מי רואה? לא פחות ולא יותר. את החתן הנחמד. עומד מולה, עם זר פרחים, אומר לה, סליחה. היא כל כך הייתה עמומה. היא כל כך הייתה עמומה. אתם מכירים את הסלנג הישראלי שאומר, כאילו, אתה צוחק עליי? אתם מכירים את הסלנג הזה? כאילו, מה אתה רוצה ממני? זה מה שהיא הרגישה. היא לא יודעת מה לעשות. היא לא יודעת מה להגיב. היא השאירה את הדלת פתוחה. הוא נכנס. תרק מאחוריו את הדלת. נשכב לישון. היא גם הלכה לישון. למחרת בבוקר, היא כבר מגמשת, מה לדבר, מה לשוחח. הוא מתעורר ואומר לה, אני קופץ רגע למכולת. בסדר? כמה זמן לוקח לרדת למכולת? רבע שעה? חצי שעה? צופים יקרים, אני לא אלאה אתכם. הבחור נעלם. אני אגיד לכם את האמת, צופים יקרים, אני פוחד לא להיות חתן כזה. האמת, אני כבר חתן, ברוך השם, יותר מ-10 שנים. אבל אני פוחד לא להיות חתן כזה ביני לבין הבורא. ואני אסביר למה אני מתכוון. בא לו האדם, עושה תשובה, מתחרט על מעשים לא טובים שהוא עשה. בינתיים הוא קיבל מזומנים. הוא קיבל בריאות וקיבל חיים וקיבל וקיבל וקיבל. הוא נעלם. הוא תודעתית ניתק את עצמו.
השם לא עוזב אף אדם. לפעמים האדם עוזב את השם, בתודעה, בתפיסה, בהסתגלות, במחשבה, דיבור ומעשה. הוא בא בשלב מסוים, מבקש, השם, השם, סליחה, סליחה, סליחה. אז השם, להבדיל, בניגוד לאותה קלה, השם מקבל, אם זה אמיתי, הוא מקבל את כולם. הוא מקבל את כל האדם. הוא מקבל את האדם בחזרה, אין בעיה. מה קורה ביום שלמחרת? אני קופץ רגע למכולת. ירידה קטנה למכולת שמסתיימת כעבור זמן מאוד מאוד ארוך במקרה הטוב. והרבה פעמים חוזר חלילה. לפעמים כך גם מתנהג האדם. בואו נראה, צופים מכירים איך אפשר לעקוף את זה. שכתוב גדולה תשובה שמגעת עד כיסא הכבוד, תשובה ישראל עד אדוני אלוהיך, כלשון הפסוק. פירושו של דבר שתשובה זה לא רק להתחרט. תשובה זה לא רק לבקש סליחה. תשובה זה להגיע, זה קרש קפיצה, להשתדרג ולהגיע להתעלות שטרם נעשתה, שטרם הייתה, להתקרבות גדולה ועצומה. זה הגדלות של האדם שיודע להפיק נכון את התשובה, שיודע נכון שבקשת הסליחה, ההתקרבות חזרה, המטרה שלה היא לקרב אותי חזרה לשם, לא רק להתחרט על מעשה או מעשים ונגמר, אלא זה בא לחדש ולחדד בינינו את הקשר שוב. זוהי התשובה האמיתית. זוהי המעלה של התשובה. כשאדם מגיע לדרגה כזאת שהוא מבין מהי תשובה, אז ממילא גם יעיד עליו, יכול להעיד עליו, יודע את הנומות שלא ישוב עוד לכסלה, שלא ישוב עוד לרעה, כלשונו של הרמב"ם. הרי תשובה, צופים יקרים, מה זה תשובה? תשובה זה מלשון השבה, זה מלשון החזרה, להחזיר דבר. בואו נראה דבר מעניין, צופים יקרים. אדם הולך ברחוב, ומוצא מצלמה דיגיטלית חדשה. הוא מרים את המצלמה, אור הוא עיניו. וואו, איזה מצלמה. מה הולך פה? חדשה. אפילו שום תמונות עוד לא צילמו בה. בתוך נרתיק יפה, הוא לוקח את המצלמה, לפני שהוא מצליח לנסות לחשוב מה נכון לעשות במצב כזה, הוא מגלה על אחד העמודים הסמוכים, פתק, מודעה. עבדה מצלמה מסוג כך וכך, מדגם כך וכך, בצבע כך וכך, עם ארתיק שחור, המוצא הישר מתבקש להנות ממנה ולא להחזיר אותה. מה אתם אומרים? משהו מעניין, אה? יפה, המוצא הישר מתבקש להנות ממנה. מוצא ישר, מה זה ישר? כל אחד מוכן להיות סרגל בשביל מצלמה כזאת. טוב, צופים יקרים. ובאמת, מדובר שזה בא למצלמה. שבן אדם לא רוצה שיחזירו לו דבר, אז בסדר, אני מבין, אני לא מחזיר לך. בא הבורא, הבורא שברא את האדם, היוצר שיצר את האדם, ריבון כל המעשים, הוא בא ואומר לאדם, תראה, התרחקת, התרחקת, עזבת, אני רוצה אותך בחזרה. אני רוצה שתתקרב אליי. תשובה מלשון השבה, להשיב חזרה את המצב לקדמותו. עשה אלוהים את האדם ישר. אני מיישר את עצמי, מיישר את דרכיי, מיישר את מעשיי. זאת אומרת, תשובה מלשון השבה. אתה לא משיב דבר, אתה לא משיב חפץ לבעל החפץ אם הוא לא מעוניין בו. מתי אתה משיב חפץ? שאותו אדם הוא בעל החפץ. שאותו אדם מעוניין בו. על דרך המשל, ככה נמשל, הבורא ציווה אותנו על התשובה. הוא אומר, תשמע, התרחקת, קלקלת, יצאת, ירדת מהפסים. בוא תחזור חזרה, בוא אני אעזור לך. הבא להתאר מסיים בדיוש הבטחה. אבל הכוח של תשובה הוא לא רק תיקון מעשה וזהו. הכוח של תשובה הוא להתקרב מחדש, לעשות התחדשות חדשה, לעשות התקרבות חדשה, ובמילה קשר חדש. איזה דבר עצום זה. איזה דבר נפלא זה. שאדם זוכה לקחת את התשובה כקרש חיבור חזרה, כקרש קפיצה, להתקרבות חזרה, שאדרבה, על ידי, כמו שכתוב בחסידות, שעיקר, שכל ההתרחקות היא כולה התקרבות, באופן כזה זוכה אדם אדרבה להגיע להתקרבות גדולה ועצומה. הגעגועים של הריחוק, הם הופכים את האדם לעשות תשובה, באמת תשובה אמיתית. תשובה היא מצווה. היא מצווה שהתורה מסבירה עליה את הפסוק הבא. כי קרוב אליך הדבר מאוד בפיך ובלבבך לעשותו.
בפה של האדם, על ידי התפילה, על ידי בקשת הרחמים, על ידי הוידוי, ובלב, שזה הרצון, ממילא זוכים להגיע לעשייה. קרוב אליך הדבר מאוד, בפיך ובלבבך לעשותו. צופים יקרים, הרצון של האדם לשוב בתשובה, הרצון שלו לתקן את מעשיו, הוא עצום, הוא עצום. הוא הכלי להכין את האדם להיות בעל תשובה באמת, לעשות תשובה באמת, הרצון. קודם כל הרצון, שיש רצון, הוא כוח עצום. אתם יודעים, מספרים שפעם בא יהודי לאחד מגדולי ישראל בדורנו. קראו לו אותו גדול ישראל, הרבי מסלונים, האדמו"ר מסלונים. הוא היה אדם מאוד גדול, אדם מאוד חכם. הגיע אליו איזה יהודי ואמר לו, כבוד הרב, אני כל הזמן רוצה, אבל אני לא מצליח לעשות כלום. אני כל פעם, יש לי רצון, אבל אני לא מצליח ליישם את הרצונות הטובים שלי שיש לי, בלהשתפר, בלהיות אדם יותר טוב. אני לא מצליח. מה יהיה איתי, כבוד הרב? מה יהיה איתי? ככה שסיפר אותו יהודי לאדמו"ר. מה? בסוף מה? יבוא יום, אני פטר מן העולם, מה יכתבו על המצבה שלי? פה אני כבר, פלוני אלמוני, שהיה לו רצונות טובים? מה יכתבו עליי? אני לא מצליח להתקדם בכלום. מה יכתבו עליי בסוף? שהיה לי רצונות טובים? האדמו"ר אמר לו, תשמע, תשמע, תשמע. אני יכול לגלות לך שאם אני הייתי נכנס למשל לבית אלמין, והייתי רואה איזה ציון, איזו מצבה שכתוב עליה, פה נטמן פלוני אלמוני, שהיו לו רצונות גדולים בעבודת השם, אני אגיד לך את האמת, אני אעמוד, אני אתפלל שם, זה קבר של צדיק. וואו, אותו אדם קיבל חיזוק. למה הוא קיבל חיזוק? הוא קיבל חיזוק במובן הפשוט, שלזה התכוון האדמו"ר, שכוח הרצון הוא כוח עצום. הוא משדרג מאוד את האדם. האדמו"ר אמר שאם הוא היה נתקל במצבה כזאת, הוא היה אוחז מאותו אדם. אדם מאוד צדיק, אפילו היה עומד להתפלל שם. יש עניין הרי להתפלל כברו צדיקים. על כל פנים רואים איזה כוח של רצון. כוח של רצון הוא כוח עצום, צופים יקרים. כי קרוב אליך הדבר מאוד, בפיך ובלבבך, וממילא לעשותו. זאת תשובה אמיתית. תשובה מלשון השבה, תשובה מלשון שיבה. תשובה נבראה לפני שנברא העולם. אחד הדברים שנבראו לפני שנברא העולם, צופים יקרים, זו התשובה. מה זה התשובה? התשובה היא היכולת של האדם לתקן את עצמו, ולהתחיל מחדש, ולפתוח דרך חדשה, ולפתוח בעזרת השם בהליך חדש של שינוי, של התחדשות. זוהי התשובה. תשובה היא כוח גדול, היא כוח עצום שנברא קודם שנברא העולם. אחד הפירושים שנאמרו בזה, הרי המושג של תשובה נברא קודם שנברא העולם, אז אחד הפירושים הוא כזה, מרגע שנברא העולם התחיל מושג של טבע. יש טבע. הטבעה של מטביע, יש הנהגה, זה נקרא טבע. תשובה היא מעל הטבע. היא נברא לפני שנברא העולם. למה? כי מה ההיגיון באדם שכל כך התרחק, באדם שכל כך קלקל, באדם שכל כך טעה, שהוא ברגע אחד קונה את עולמו, מתחרט, מבקש סליחה, סליחה אמיתית, הוא זוכה להתקרבות גדולה ועצומה, שגדולה תשובה שמגעת עד כיסא הכבוד? אז איזה דבר עצום זה? איזה חיזוק יש לנו פה, צופים יקרים? לכן אין מקום לייאוש בכלל. אין זמן לאדם לשקוע ולתת את עצמו ליפול בזרועות הייאוש. תתפוס נכון פיקוד על מעשים. אם אתה מאמין שיכולים לקלקל, תאמין שיכולים לתקן. שאדם יודע את היסוד הזה, שאמר הרב מברסלב, אם אתה מאמין שיכולים לקלקל, תאמין שיכולים לתקן. שאדם לוקח את עצמו ובעזרת השם מקרב את עצמו בחזרה בתשובה. תשובה מורכבת משלושה דברים: וידוי, חרטה וקבלה לעתיד. מה זה וידוי? מצוות עשה מן התורה, אדם שטעה, אדם שחטא, שיתוודה, יספר את זה לבורא, יבקש סליחה, ריבונו שלום, כך וכך עשיתי, יספר את המעשה, יתחרט עליו, תתחרט, אתה יודע שהוא לא בסדר, אתה מבין שהוא לא בסדר, תתחרט עליו ותקבל עצמך בעזרת השם לא לחזור אליו יותר. כמובן, עד כמה שאדם יש לו יותר הדרכה, ועד כמה שאדם מחובר לרב שהוא בעל ניסיון, אדם שהוא מוסמך, אדם שהוא מדריך תורני, מדריך רוחני, שיכול להדריך אותו ולהסביר אותו נכון, יהיה לו יותר קל להבין ולדעת באיזה שלב לתקן את המעשים שלו. תמיד צריך לתקן את המעשים, אבל כלומר באיזה שלב, באיזו עוצמה של תשובה יתקן את עצמו, יתקן את דרכיו, יתקן את מעשיו, באיזה אופן, במה יתחיל לתקן וכו'. מתחרט ומקבע עצמו לעתיד לא לעשות. וידוי חרטה קבלה לעתיד, זוכה אדם לתשובה.
וגדולה תשובה שמגעת את כיסא הכבוד. שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו, צופים יקרים, שנזכה לעשות תשובה אמיתית, לתקן את רחנו, לתקן את מעשינו. וחשוב להזכיר ולומר, צופים יקרים, תשובה לא פירושו של דבר, אדם שהיה בכיוון מסוים לגמרי שונה, ופתאום, זה לא רק זה, ואז זכה להתקרבות גדולה, לא רק זה. תשובה זה גם אדם שהוא אדם די צדיק. היה לו איזה מעשה לא טוב שהוא עשה, הייתה לו איזה מעידה, איזו נפילה. תתחרט עליה, תעשה עליה תשובה. זאת אומרת, תשובה יכולה לעשות בצורה מאוד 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 גדולה, ותשובה יכולה להיות גם על דברים מאוד מאוד קטנים. זאת אומרת, לשוב בתשובה זה לא רק מקצה אחד של, לקצה אחד של החיים, אלא תשובה זה פשוט גם אדם שהולך בדרך טובה, בדרך נכונה, בדרך ישרה, לתקן מעשה רע שהוא עשה, לתקן אותו, לשוב עליו בתשובה, להתחרט עליו. צופים יקרים, הקדוש ברוך הוא נתן לנו את המטרה. את המטרה וגם את המתנה הגדולה. המטרה היא לשוב בתשובה. המתנה היא יכולת התשובה. כוח התשובה הוא כוח עצום. שהקדוש ברוך הוא ייתן לנו את הכוח ואת הסיוע ואת הסיעת הדשמיה. בעזרת השם, לעשות תשובה אמיתית, לזכות להתקרבות אמיתית לבורא. ותשובה, לא רק כלשונו של הרמב״ם, לא רק על מעשים. תשובה שאדם עושה בחיים, תשובה גם על מידות. לעשות תשובה על זה שאני לא מספיק שמח, לעשות תשובה על זה שאני לא מספיק זריז, אולי תשובה שאני מאוד מאוד כעסן, לעשות תשובה גם על מידות, על האישיות, שכמובן בין אדם לחברו, בכלל הנושא הזה גם תלוי בלפייס את החבר, לוודא שהחבר מחל לנו, זה מתחיל במעגל המשפחתי, זה ממשיך בין הזולת, בין החברים. צופים יקרים, שהשם יתברך יעזור, שנזכה תשובה שלמה, תשובה אמיתית, בעזרת השם. תודה רבה.